הטבע בשבילי זה לחיות, זה לנשום, זה להיות בחוץ, זה להיות כמו כולם, זה להיות עם הכחול של הים ולטייל בשדות בחוץ. בגיל 12 וחצי עברתי תאונה, קיבלתי את המתנה, את הכיסא. אתה אומר, אני אצא החוצה ומה יקרה, ומה? ואני ארצה לצאת עם חברים ואני אוכל, ואני ארצה ללכת לטייל, אני אוכל, אני ארצה ללכת לים, אני אוכל. יותר ויותר פינות פיקניק הופכות להיות נגישות בארץ. לאט לאט מתחילים לחשוב על יותר מסלולים שאפשר לעשות אותם נגישים לאנשים עם כיסאות גלגלים. בסופו של דבר מישהו כן הסתכל וראה ואמר, וואלה, מגיע לה. מגיע לה כמו לכל אחד אחר. גם לאנשים עם מוגבלויות מגיע להסתובב בחוץ. זה משהו שהוא חשוב. וזה משהו שקורה היום. קרנות הביטוח הלאומי שותפות בייזום ופיתוח אלפי פרויקטים בכל תחומי החיים לשילוב אנשים בקהילה. פרטים באתר הביטוח הלאומי.